סבתא לאה יש לה 100. מה 100? 100 חתולים. עוד נחזור להיפגש, להסתכל שוב בעיניים. יש פקק תפילות כבד בנתיב של השמיים, אבל החוט הדק בינינו אף פעם לא נקרא. עוד נצחק שם על הכל, לא תהיה לנו ברירה. עוד נצא שוב לטייל בבוקר של שבת, נחזיר את השגרה העבודה לאט לאט. נקום מהספה, נשאר מתרחבים, למדנו עם הזמן שהכל כל כך שביר, ובינתיים ניפגש בוא תראה הקבעה שלי. אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, יש. תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה. אני שולחת ידיים ארוכות. השם שלי זה אוהד, להצטרף בכפר סבא. הן מחכות, רק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, יום טוב וביי ביי. שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. עוד נחזור שוב לשחק, להתפרק בחיבוק. השנייה הכי קשה היא אחרי הניתוק, ושער הדמעות שלי נפתח שוב לי. איזה כיף, ביי יולי ואמה. תעשי שלום למצלמה של אבא. אבל אין לי כאן אותך. עוד נחזור להיפגש, נשכב סתם על הגב, לא ניקח שום דבר. ממש אוהבת אותך ושאת תהיי בריאה מאוד מאוד. קצת נרגיש שעברו 1,000,000 שנה, נמשיך כאילו כלום לא השתנה, ובינתיים ניפגש בחלומות. אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה. אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. ביי אבא. אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות. תגידו יום טוב. יום טוב. אביב תגידי ביי. שגעגוע